שבוע שעבר ראינו את הפסקה הזאת, אבל לא סיימנו אותה, אני אקרא אותה קצת, ונראה מה כתוב פה. רבנו יונה שערי עבודה עוד ממה. וזה שאמר יחסיד אין עבודה כעבוד אל אחד. ואמר המשורר עבדי הזמן עבדים הם, עבד השם הוא לבד חופשי. מה שנראה לבני העולם שמי שעובד את השם הוא מסכן, הוא דוש, הוא סגור, הכל אסור לו. אבל הם לא מבינים שזה מה שכתוב למעשה, בחז"ל. מה כתוב בפסוק? והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. דרשו חז"ל, אל תקרא חרות אלא חירות. אין לבן בן חורין אלא מי שעוסק בצורה. זה החירות האמיתית. ברגע שהאדם שולט על עצמו, על רמ"ח איבריו ששג ידיו, והוא המוציא והוא המביא. הוא לא נותן לגוף שלו, לרצונות שלו, לקחת אותו לאן שהם רוצים. הוא הבעל הבית. יש לו מוח. המוח של האדם, המוח של האדם הוא צריך להיות הרמטכ"ל. הוא צריך לתת את הפקודות. הפקודה לא אמורה לבוא מהלב. הלב הוא מרכז החשקים והתאוות. ממילא הוא מתפתה. כמה אנחנו כועסים על ילד שבמקום ללכת לבית ספר התפתה באמצע הדרך ונעצר לראות איזה שיירה יפה. ראה מכוניות, ראה איזה מצעד, ולא הלך לבית הספר. למה אתה כועס עליו? אתה צריך ללכת לבית הספר. אבל זה היה יפה. מה זה קשור? אז אתה מתכועס עליו שהוא התפתה. וכן לכל פיתוי ופיתוי. נתת לילד שלך כסף לקניות, לא מדבר על הדור שלנו. הדור שלנו אין להם קצבה. אז כשאני הייתי ילד, הייתי הולך לקנות, חסר לך את כל הכסף, את העודף בדיוק. קנית מס, כי היית מקבל סתירה. זה היה כסף, לא היה מה לאכול. המסטיק היה טעים. טעים? בוא ניתן לך אחד, תראה, זה לא טעים בכלל. היית מקבל פצצה. למה? למה התפתית? איך העזת לעשות דבר שהשכל אומר לא? אבל לא שאלתי. לא שאלתי רשות. אבל מה זה טעים? התפתית לטעים, לערב לשעה, ושכחת את המציאות שלך, שכחת את האחריות שלך, פה מגיע לך עונש. את זה כל אחד מאיתנו מבין בתור הורה, בתור מדריך, בתור מורה, לא משנה מה. למה לעצמנו אנחנו לא מבינים את זה? למה אתה נותן לשכל שלך להיות מאחור והלב הולך קדימה? לרשעים הם ברשות ליבם. צדיקים ליבם ברשותם. מה זה אומר? הרשעים הם ברשות הלב, הלב לוקח אותו. למה ייקחך ליבך? אבל השכל אומר לך אסור, לא טוב, מזיק, רע. זרום אחי, זרום. כולם זורמים, שלא תקבל זרם, מה אתה זורם? לא טוב, אתה מבין שזה לא בסדר, למה אתה עושה? אין לך כוח. אז מי העבד, תגיד לי? מי שאין לו כוח זה העבד. הוא הולך אחרי היצר שלו. אני מלך, מן מלכי רבנן, מלך זה השולט. דופק על השולחן, לא יקום ולא יהיה. הדבר הזה הוא נוגד את השכל, נוגד את ההיגיון, נוגד את הדין, נוגד את ההלכה, נוגד את המצפון, נוגד כל דבר אמיתי שרק אפשר להתבונן בו. אז מה, אני אלך אחרי בגלל שזה טעים, זה ערב לשעה? מה, אני טיפש? רשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם, הוא שולט על הלב. אומר ללב, כן או לא, אני מחליט. לא בגלל שזה טעים, לא בגלל שזה נעים, לא בגלל שזה ערב, לא בגלל שזה כיף, לא בגלל שכל החבר'ה עושים. אני צריך לעשות מה שכולם עושים? מה, אני בתנועת העדר? אם כולם יעשו מעשים רעים? תארו לעצמכם רבותיי שיבוא עכשיו אחד מישהו שתפסו אותו מהנאצים עם מח שמם ויאבד זכרם וידונו אותו ויגיד מה אני אעשה, כולם עשו ככה, זה תירוץ? הייתי חלק מחברה שלמה שככה הבינה וכך נהגה. האם זה יפתור אותו מעונש? אני שואל. אם בצבא יתפסו קבוצה שלמה שעשתה מעשה שלא יעשה, הוא יגיד, שמע, היה פה המונים שעשו, אז עשיתי איתם. זה יתרץ אותו, זה ייתן לו תירוץ בבית המשפט, זה יקל מעונשו? ממש ממש לא. אדוני, אתה צריך לפעול עם השכל שלך ולדעת שמעשים כאלה לא עושים. זה לא משנה מי יעשה ומה עשה ולמה עשה. אתה הבנת שזה אסור, אתה יודע שזה... איך עשית את הדבר הזה? מה התירוץ הזה? תירוץ חלש? ואפילו לא תירוץ חלש, זה בכלל לא תירוץ, זה לא מתחיל להיות תירוץ.
מי שיודע שדבר אסור, לא מתחבר למזימה הזאת ובורח משם. זה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. תהיה שליט על הרוח. בן אדם, תהיה שליט על הרוח. יוסף הצדיק, סתם זכה להיות יוסף. סתם זכה להיות מלך. מלכות 80 שנה מלך יוסף הצדיק במצרים. אין דברים כאלה. על מה? יוסף הוא השליט על הארץ? מה זה על הארץ? על הארציות שלו. הוא המשביר לכל עם הארץ. זה אדם שכל הזמן שלט על עצמו. לא נתן לרגשות לנצח אותו. הנה האחים שלי מולי, אני יכול להקות בהם. הם הזיקו לי, הם הציקו לי, הם הפריעו לי, הם רדפו אותי, הם רצו להרוג אותי. שום דבר! אתם חשבתם עליי רעה? נכפת לי מה אתם חושבים. ואלוהים חשבה לטובה. למה נסוק היום הזה להחיות אמריו? תראו את התשובה. תשמעו מה זה בן אדם. מה המחשבות שלו? אפילו כשהאחים שלו באו אליו אחר כך, תראו פרשת ויחי, השבת הזאת. והם חזרו מהלוויה של יעקב אבינו. מה הם אמרו? לא יסתמנו יוסף. בואי נעכשיו יוסף, אבא נפטר, אבא לא פה. עכשיו כנראה הוא מחכה לשעת הזדמנות שאבא איננו, כמו שאמר לאבדי לסב, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. חיכה להזדמנות הזו, מי יודע מה. ויותר מזה אומר המדרש. מתי הם אמרו את זה? הם ראו את יוסף כשהם חזרו מהלוויה, עומד ליד הבור. איזה בור שהם זרקו אותו שם. ומברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. בוא נו, זוכר את זה. ואבא נפטר, הלך עלינו. עכשיו הוא גומר איתנו את הסיפור, עכשיו הוא גומר חשבון. על כן יאמרו המשלים בו חשבון. מה הם עשו? שיקרו. הם שלחו לי יוסף ואמרו, אביך ציווה לפני מותו למור. אביך ציווה לפני מותו למור. סנה פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך. ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. מה כתוב בהמשך? ויבק יוסף בדברם אליו. נפלו לפניו, ויפלו לפניו, ואמרו לו, הננו נלך לעבדים. תגיד לי, אתם נורמלים, מה הולך איתכם? יוסף אפילו לא מבין את האב האמינה שלהם, כי לא... איפה... מה המחשבה שלך? לא הבנתי. מה? אתם באמת חושבים שאני רוצה להתנקם בכם? הם שיקרו, אבא שלי, יעקב לא ציווה דבר כזה מהעולם. הם שיקרו בגלל שהוא לא יעשה להם צרות. אמר להם, מה? התחת אלוקים, אני? תגידו לי, מה אני? אני אלוקים? הנה, תראו דוגמה. נר אחד, 10 נרות, זה אתם, 10. כל אחד נקרא נר, נר השם נשמת אדם. 10 נרות לא הצליחו לחבות נר אחד. נר אחד שזה אני, הצליח לחבות 10 נרות? איפה המוח שלכם מונח? זה אחד, שניים. אתם חשבתם רעה, אלוקים חשבה לטובה. תגידו לי, יש בן אדם שיכול לתכנן דבר כזה, מה שקרה פה? שאתם חשבתם רעה, להפוך אותי לעבד, להפוך אותי למת, ואני נהייתי מזה מלך? אספר לכם סיפור. מרן הרב עובדיה עליו השלום, סודרים לכל ישראל, אמר פעם, משל למה הדבר דומה, זה משל לסיפור אמיתי שהיה. היה פעם, מלך אחד, קראו לו נפוליאון, נפוליאון דונפרטה, פארטה. יפה. אז זה אותו נפוליאון, היה לו מלחמה גדולה. מלחמה עקובה מדם עם איזו מדינה, ולא הצליח. שלח מרגלים, שלח זה, לא מצליח לכבוש אותם. אמר, כל המרגלים שאני שולח כולם מהבלים. אין מה לעשות. אם אין אני לי, מי לי. אמנם אני צריך לסכן את עצמי, אבל אני חייב ללכת לראות מה קורה שם. מה קורה שם? הם עשו שם מצור, אבל הם הורגים מהם המון. והחיילים כבר התייאשו, אמרו, אנחנו בורחים מפה. סתם הורגים אותנו ומצור, ולא קורה כלום שם, הם לא נכנעים. מה עשה נפוליאון? הלך להתלבש בעצמו, בבגדי אזרח, שינה את פרצופו קצת, לקח איתו את העוזר שלו הקרוב ביותר, אחד השרים, הצליחו לטפס על החומה ונכנסו לעיר. אמר, בוא נשמע, מה הם מדברים? נכנסו לאיזה בית קפה, והזמינו, כוס קפה, עוגה, יושבים, שותים קפה, קווה, מדברים צרפתית. פתאום, כשהם יושבים, אחד מהיושבים בבית הקפה אומר להם, חבר'ה, זה נפוליאון. ואלה אמרו לה, אתה מפגר, מה נפוליאון? נפוליאון לא עושה פה. עכשיו נפוליאון קלט שהם אמרו את זה, זה תופסים אותו, עושים מנו סושי, שמים אותו בנלון לצמת ו... נפוליאון פה, זה להם המתנה הכי גדולה בעולם, זה אי אפשר יותר טוב מזה. נפוליאון התחיל לראות, מה עשה השר שלו שהיה לידו? עשה ככה בשולחן והקפה נשפח. קם זה,
תראו איזה תאוזה, נתן לנפוליאון סטירה. מה אתה משתולל? שפכת את הקפה, אתה לא מתבייש? אלה אמרו, אבל אם זה היה נפוליאון, מישהו יכול לתת לו סטירה, עזוב, עזוב. זה לא. וככה הוא ניצל. והם שומעים בינתיים את האנשים מדברים שם. איזה מצור, זהו, אנחנו עוד יום, יומיים, גג מחזיקים מעמד, ואנחנו, זהו, מסגירים את עצמנו לצבא של נפוליאון. את מה שהוא רצה הוא קיבל. הם ירדו מהחומה, וחיכו, ובאמת ניצחו את המלחמה. ניצחו את המלחמה. אחרי שניצחו את המלחמה, נפוליאון עשה מסיבה גדולה. אוי, איזה מסיבה, איזה תזמורת. כל העם, מיליונים. ואוכל, ושתייה, והכל על חשבון המלך, מה הוא קבע שם, חביבי. באותה מסיבה, השר, ההוא שנתן לו סתירה, רועד כולו, אומר עכשיו, נפוליאון יבוא אליי והורידי את הראש, נתתי לו כף וכף, ויפתי לו את הראש. ניגש לנפוליאון, הולך, הולך, מגיע עד הכיסא שלו, משתחווה. אדוני המלך, תמוך, תמחל לי. אני מתחנן לך, תמחל לי. אני נתתי לך סתירה, אני לא יודע איך עשיתי את זה. נפל על ברכיו, אל תהרוג אותי. קום! תעמוד מהר! זה עמד, מסכן, שמע את הצעקה, אמר, זהו. קלטה עליו הרעה מאת המלך. אמר למלך, תראה, אם יכולתי לתת לך סתירה, פצצה, אבל שמהסתירה הזאת זה יגרום לך לחיים ולהצלחה, הייתי עושה, אין לי את הסוג של הסתירה הזאת. אתה תלתה סתירה שבתוכה נזכיתי להיות חי, אתה חיית אותי. מה אתה שואל? אם אני... אתה שואל אותי אם אני ארוג אותך? טיפש, אני מעלה אותך דרגה, בזכותך אני חי, אם לא אתה, הם היו הורגים אותי. רק בגלל זה, הם הבינו שאני נמוך, ואני לא יכול להיות שאני מלך. אומר הרב, זה בדיוק אותו דבר מה שהיה עם יוסף. אמר לכם שאתם תראו, אם הייתי יכול לתת לכם פצצה, מה שאתם עשיתם לי, ולהפוך אתכם למלכים, גם אני הייתי עושה. אבל תחת אלוקים אני? אני מסוגל לעשות דבר כזה? לא. אז מה אתם באים בכלל? איך אתם, היה לכם, יוסף לא מבין אפילו תחילת המחשבה שלהם, איך זה יכול להיות. על מה אתם חושבים? שאני צריך להתנקם בכם? יוסף בוכה, מה אבא חשב עליי דבר כזה? לא, לא, יוסף, אל תדאג. אבא לא חשב עליך בחיים דבר כזה. אבא ידע בדיוק מי אתה. אבא שלך ידע מי זה יוסף. שזה אדם שכל מחשבתו זה מחשבה של אמונה. כל המחשבה שלו זה מחשבה של אלוקות. אין בעולם הזה מישהו שיכול לעשות לי טוב, ולא מישהו שיכול לעשות לי רע. פתח באחד, ואל תפחד. מי שמאמין באחד, לא מפחד מאף אחד. ויש מי שלא מאמין באחד, פוחד מכל אחד. הבנתם איך זה עובד? מי שמאמין באחד, לא מפחד מאף אחד. מי שלא מאמין באחד, פוחד מכל אחד. תחליט ממי אתה רוצה לפחד. או שתפחד מאחד בלבד, ואז תהיה הכי רגוע בעולם, או שלא תפחד ממנו, אבל אתה תצטרך לפחד מכל העולם כולו. מי שיש לו אמונה וביטחון, אין לו פחד משום דבר. יוסף לא פחד בחיים שלו משום דבר. מאף אדם ומשום בריאה. תמיד הוא הלך עם האמונה באלוקיו. אם היה צריך ללכת לכלא, הוא הלך לכלא. אני לא אעבור על עבירה. לא משנה אימא. הוא בכלא? בסדר, זה רצון השם. הוא היה שם בשיא השמחה והאושר. פרשת שבוע קודמת, האחים באים ליעקב אבינו, אחרי שכבר היה את כל הסיפור שיוסף התגלה עליהם, הם עולים הביתה לאבא שלהם. הם עולים הביתה לאבא שלהם, ואז הם אומרים לו, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפוג ליבו כי לא האמין להם. לא, לא מאמין. לא מאמין. טוב. לא מאמין, לא מאמין. מה כתוב בהמשך? וידברו אליו כל דברי יוסף, ותחיו רק יעקב אביהם. מה היה פה? סיפרו לו, לא האמין. כל דברי יוסף, כן האמין. מה זה כל דברי יוסף? מה הם החסירו בהתחלה שהם אמרו בסוף? תקשיבו איזה יופי. בהתחלה מה הם אמרו לו? עוד יוסף חי וכי הוא מושל בכל ארץ ישראל. יוסף, הוא מושל? זה הבן שלי? הבן המאמין הגדול, הוא אמר שהוא מושל? זה לא יוסף, זה יוסוף. אין לי בן כזה. מה הם אמרו לו אחרי זה? וידברו אליו כל דברי יוסף. מה זה כל דברי יוסף? שימו למה יוסף אומר להם? כה תאמרו אל אבי, שמני אלוקים לאדון למצרים. את זה הם סיפרו לו. שמני אלוקים, זה הבן שלי. ועכשיו הוא אומר להם, אני מאמין שזה הבן שלי. ותחי רוח יעקב אביהם. שמעת איך לך יוסף? אני? מושל? קדח, זה לא הבן שלי. הבן שלי רגיל שם שמיים בפים, אין מצב.
אז הם חזרו וסיפרו, לא אבא, לא ככה, סמני, סמני, הכל בסדר, עכשיו אני מבין, זה הבן שלי, זה יוסף. אדם שחי עם אמונה, חברים שלי, אחים שלי, תקשיבו טוב, אדם שחי עם אמונה ולא נשען על שטויות של אנשים, והלב שלו לא לוקח אותו, למה ייקח לך ליבך? לא הולך עם הלב, עם הדמיונות ועם הרגשות. עזוב את הרגשות בצד, עזוב את הנקמות עכשיו, עזוב את כל... מה השכל אומר? מה אומרת התורה? הנשמה משכנה במוח. מה אומר המוח? מוח ממחה דברים שהתורה נקנית בהם. מה כתוב שם? מה? מה התורה מצפה ממך? אתם יודעים, אחד מגדולי האדמו"רים אמר דבר נפלא. כתוב בתורה, ועתה ישראל. מה אדוני אלוהיך שואל מעמך כי אם להיראה את אדוני אלוהיך? שאל הרב, מה זה ועתה ישראל? כאילו ועתה, כאילו מה, מה זה ועתה? יכול לכתוב בפסוק, ישראל, מה השם אלוקח שלו, מה זה ועתה? המילה ועתה לכאורה תלושה מהמציאות. היא תלושה מההיגיון, משכל, מהבנה. ועתה ישראל. אז ועתה. אמר הרב, דע לך יהודי, כל מקום שאתה הולך בחיים שלך, או כל צעד שאתה עושה, כל ספק שיש לך אם לעשות או לא לעשות, תעצור ותשאל את עצמך, ועתה ישראל, עכשיו יהודי, עכשיו ישראל, יהודי, מה השם יוקח שם? שאל את עצמך, מה השם היה מצפה ממני עכשיו? שאני אגיב, שאני לא אגיב, שאני אקח מה שלא מגיע לי, שאני לא אקח, שאני אגנוב, שאני אגזול, שאני אשקר, שאני ארמה, שאני אפגע במישהו, שאני אתנקם במישהו, מה השם? מה נראה לך שאם היית שואל את השם, מה הוא היה אומר? יש ספק? אין ספק. אם אתה תגיע לזה, אתה מושלם. זו ההבנה שצריכה להיות ביהודי בכל הרגע בחיים שלו. אתם יודעים, לפעמים אני אומר לאנשים, יש כאלה שבאים לשאול, הרב, מה אתה אומר, מה לעשות? אוקיי, אני שומע, אני אומר, X, Y, Z. קודש בחור נותן לרב סייעתא דשמיא מה לענות. ורואים את זה בחוש, איך הדברים מסתדרים, הרב, אתה נביא. נביא, אתה קוסם? ניסיתי, הוצאתי את הכל ולא יצא לי שפן. לא הצלחתי. לא נביא ולא בן נביא. יש סייעתא דשמיא. באת לרב, קיבלת עצה, הקדוש ברוך הוא חותם על זה, לצ'ק הזה, אומר, זה הרב אמר, כך יהיה. זהו, נותן לו ברגע, בשכל שלו, סייעתא דשמיא להבין באמת מה לענות לך. לפעמים יש שאלות שאני אומר, אדוני, תבוא מחר, נחשוב, נתבונן, זה לא פשוט. שאלות לא פשוטות בכלל. אני פלל השם שיעיר את עיניי. שלמה המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה אני רוצה ממך? ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה. תן לי שכל. מה לענות? אז פעמים שיש כאלה שבאים מספרים לי, לא, הם לא שואלים, הם באים לספר לי מה הם עשו. אז אני אומר לו, רגע, אז למה לא שאלת אותי לפני כן? כי ידעתי שהרב יגיד לי לא. ידעתי שתגיד לי לא. אז לכן לא שאלתי. הבנתם? גאון. הוא בוכה עכשיו. ולמה לא שאלת? זאת אומרת, למה אתה תמיד שואל? מתי שאתה חושב שהרב יגיד כמוך? יאללה, נו. תן ידי מסייע לי. אבל שאני חושב שהרב יגיד לא, אז עדיף. מה ששב אל תעשה עדיף. עדיף לא לדבר. אתם יודעים למה זה דומה? אחד נכנס למסעדה, מזמין לפה, מזמין כפה, מזמין, אני יודע מה, שואר, מה, זה, זה, גומר לאכול, אומר ברכת המזון, איזה השגחה זה פה? זה מסעדה של לטיף. זה חמורים היה פה. לא! הוא גומר לאכול, הוא שואל איזה השגחה. לא, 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 חמוד שלי, לפני שאוכלים שואלים. לא אחרי שגמרת לאכול, תבדוק. אתה אחרי שעושה מעשה, אתה בא לשאול? הוא עושה מעשה, הוא בא לשאול את ההלכה. שאל את ההלכה, ולפי ההלכה תפעל. שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. שכל! שכל! רבי נחמן מברסלב, עליו השלום, כותב, שכל ראשי תיבות שפכי כמים ליבך. אתה יודע מה השכל הכי גדול? שפוך את הלב שלך לפני השם ותתפלל. אין שכל יותר גדול מזה. אין בעולם שכל יותר מדבקות בבורא יתברך. זה השכל הכי גדול. למה? כי כשלמה המלך אמר על בינתך אל תשען, אז מה שווה השכל שלי? שכל שלי שווה קדחת. אז מה אני עושה? שפכי כמים ליבך. אמרו ראש העולם, תדחיך אותי בעצה טובה. יש ספק שאתה תצליח. אין ספק שאתה תצליח. צריכים לדעת. מי שרוצה באמת להגיע לישורת, להגיע באמת, אמת, אמת, אני מדבר על אמת. ותאר לי בנו לעובדך, באמת. א', מ', ת', א', אות ראשונה, אומרת הגמרא במסכת שבת, מ', אות אמצעית, ת', אות אחרונה. אמת, בסיס, כל אות יש לה שני רגליים. א', שני רגליים, ת', שני רגליים,
ולאות מם יש רגל אחת רחבה, לאמת יש רגליים. שקר, שין, רגל אחת, מתנדנד. קוף, רגל אחת. רש, רגל אחת, שקר אין לו רגליים, הוא בסופו של להתמוטט, לא יעמוד. וגם תראו, השקר בעצמו הוא שקר. שין, קוף, רש. מה הסדר האמיתי? קוף, רש, שין. בתוך השקר זה שקר אחד גדול. כולו שקר. הכל שקר. מה חשבת? שמשקר אפשר להרוויח? מי שחי במחשבה כזאת, הוא חי בללה-לנד, חלמות באספמיה. היום יראה לך שהרווחת, מחר תבין שהפסדת. אל תלך אחרי הרגשות שלך, ידידי. אל תלך אחרי התאוות. אל תלך אחרי הערב לשעה. וואי, וואי, אני חייב! קודם כל, אתה לא חייב כלום. אני מת על המילה הזאת, אני חייב עכשיו גלידה. יש איזו הלכה שאתה חייב עכשיו גלידה? איפה זה קדום? חייב. איפה זה הגיע? החייב הזה? רק שהשם יעזור לי. אני אומר לך, אני עכשיו חייב את זה. מי חייב אותך? תגיד לי, איפה זה כתוב החיוב הזה? על מה שהוא חייב, או שאת עצמו פתור. מה שהוא פתור, בתורתי בחרתי ובתורתך מאסתי. יש לו תורה משלו, חייב. עכשיו חייב לפה. מטען צינור, יאללה, מגלגלים זכות על ידי זכאי, חובה על ידי חייב. עכשיו, יאללה, הלו. עצור שנייה, עצור, עצור. מי אמר לך שאתה חייב? אתה יודע מי זה? יש יצרי ויש יוצרי. ההבדל ביניהם, אתה יודע מה הוא? וו. אתה יודע מה זה וו? וו גרירה. מי גורר אותך בן אדם? הבורא או היצר? אדם צדיק יש לו וו, הגרירה שלו כלפי מעלה. ההוא יצרי. הוא נוסע אחריו כמו אני לא יודע מה. לדעת רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו לא ניתן לך שכל ליופי. לא ניתן לך שכל ומחשבה ליופי. שיקול דעת, תדעו לכם, שיקול דעת זה דבר הכי גדול שיש בעולם. סוף מעשה במחשבה תחילה. אתה לא תחשוב, אתה לא תחשוב, אתה תפסיד. אתה תפסיד. פרשת שבוע שלנו. אני רואה שאין לי עניין להמשיך. צריך לדבר על הנושא הזה. פרשת שבוע שלנו, תראו. מה כתוב פרשת שבוע שלנו? ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ואחרי זה כתוב שיעקב אבינו קורא לבניו. קורא לבניו ואומר להם, אומר לבני יעקב, ויחי יעקב את מצרים 17 שנה, ויקרא לבניו, אחר כך בהמשך כתוב, ויקרא יעקב לבניו. מה אומר להם? איך זה מתחיל? יאספו ויגיד אליכם את אשר אתקה אתכם באחרית הימים. חזק וברוך. יאספו ויגיד אליכם. בגלל שיעקב לגלות את הקץ ונסתה ממנו, שזה פרשת ויחי סתומה. מי שלא יודע מה זה פרשה סתומה, מה פרשה סתומה? איך הרב מדבר? פרשה סתומה. לא נורמלי מדתיים. הרב אומר כך, לא הפרשה, אנחנו סתומים. הפרשה לא סתומה. פרשה סתומה פירושו של דבר שאין רווח. כל פרשה תראו רווח. מתחיל, רואים את ההתחלה. פרשת ויחי, אתם צריכים לחפש את האיפה, מתחיל. זה כאילו המשך של פרשה קודמת. פרשה, למה נסתמה? כי מפני שתי פירושים. או אחד, בגלל שיעקב ביקש לגלות את הקץ ונסתה ממנו, השם לקח לו את הרוח הקודש שלא יגלה את הקץ, או בגלל שהתחיל השועבוד, אז נסתמו ליבם ועיניהם של ישראל. אבל בואו נסתער עם יעקב. רבותיי, יעקב ביקש לגלות את הקץ, נסתה ממנו. מה הוא אומר? הוא אומר לבנים שלו, וואו, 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 אתם מתחילים להפחיד אותי. רציתי לגלות לכם את הקץ, ונסתה ממני. שמה יש ביניכם מישהו מבניי, שאין לו שלמות עם הקדוש ברוך הוא? אולי מישהו מכם לא בסדר? אמרו הבנים כולם, שמע ישראל, ישראל זה יעקב אבינו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כשם שאחד בלבך, כך אחד בלבנו. פתח הזקן, הזקן זה יעקב, ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. תדעו לכם שאין מילה כזאת, ברוך שם כבוד מלכותו באף מקום, חוץ מהמקום הזה. וזה הגמרא במסכת ברכות, שהגמרא שואלת שמה, האם צריך להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד אחרי שמע ישראל או לא? אם לא נאמר אותו, איך לא נאמר? הרי יעקב אבינו אמרו. ואם נאמר, הרי משה לא אמרו. מה נעשה? אומרת הגמרא, לכן נגיד אותו בחשאי. מה זה בחשאי? בשקט. שימו לב, ברוך שם כבוד מלכותו אומר, בלחש. אוקיי. יעקב פותח. איך הוא פותח? ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצוי עלה. והוא ממשיך עובר על הרשימון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבון נפשי, ביקלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש, וברצונם עיקי ראשו. ארור אפם כי עז ועברתם כי קשתה, חלקם ביעקב ועפיצם בישראל. בואו נעצור פה.
ראובן בכורי אתה. ראובן בכור. מה מגיע לו? אומר התרגום אונקלוס, מי שמבין קצת ארמית, ראובן בכורי אתה, לך יאה בחירותה, לך יאה כהונתה, לך יאה מלכותה. ראובן צריך לקבל שלוש. בכורה, כהונה, מלכות. מה נשאר? מה כתוב שם? פחז כמים אל תותר. אומר המדרש, פחז כמים ולא פחז כדבש ולא פחז כשמן. קחו שמן בתוך חבית, בתוך כד, תשפחו אותו. תחזיר חזרה, נגמר השמן או לא? בחיים לא. אתה תראה פתאום לאט לאט, השמן יורד מהדפנות, ובירוצי המידות, זה נקרא בלשון הגמרא. שר שמן. למה? הוא עווה. דבש? בכלל. איך הוא נשפר? הוא נופר, שהוא זז כמו צו. צו. איך צו זז? עד שיזוז, פעם היה מלחמה בין האריה, ישבו ביער, האריה והשועל והנמרים, כולם ישבו, וכל יום מישהו אחר הולך להביא אוכל. מי ילך להביא היום? רבו, אתה, מה פתאום, אני כבר הלכת, אמרו, טוב, הצו ילך. הצו ילך. לך! אמר, אני הולך. חכים, עובר חצי שעה, שעה, שעתיים. אתה בגללך, עצלן, היית הולך, עד שהצו יבוא, רבים, אומר להם הצו, אם תמשיכו לריב, אני לא הולך. אתה מצפה לצו, תמשיך הכל. תמשיכו לריב. הדבש יורד לאט לאט, תהפוך, נשאר לך חצי כאן. מים, שפוך, אולי יישאר לך איזה טיפות, נשאר פה. אומר שיעקב אבינו לראובן פחז כמים. מה זה פחז? פחז זה בזיזות. עושים מעשים בלי לחשוב. עושים מעשים בבזיזות, בלי להתייעץ. אין סוף מעשה במחשבה תחילה. ראובן כעס ואמר, למה האוהל של אבא שלי כך? אני אשנה ואני אעשה. חס על כבוד אמו. אבא שלך זה גדול אדום. אם הוא עושה, הוא יודע מה הוא עושה. אם יש לך שאלות, תשאל אותו. אתה עושה מעשים בידיים? איך עשית את זה? פחז כמים, אל תותר, בלבל יצועי אביו. לגעת שמה זה כמו לגעת בבית המקדש. אל תותר, הפחז שלך הוא כמו מים ולא כמו דבש ולא כמו שמן. לא נשאר לך כלום. לא בכורה, לא כהונה ולא מלכות. הכל ניקח מראובן. הבכורה... ובחללו יצועי אביו ניתנה בכורתו ליוסף, שנאמר, בכור שורו, אדר לו. מי קיבל את הבכורה? יוסף. אוקיי. כהונה מי קיבל? לוי. מלכות מי קיבל? יהודה. מה נשאר לראובן? סבתא בשלה דייסה נתנה לזה... לזה לא נשאר כלום. הלך, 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 ולא חזר. אין שום דבר. תדע לך דבר אחד. אם אתה בחיים שלך תהיה פזיז, ואתה תעשה מעשים של רגע, בלי לחשוב, אני מדבר על כל תחום, בתורה, במצוות, במעשים טובים, בבין אדם לחברו, בבין אדם למקום, בעסקים, בחיים שלך, בחיים, אל תעצור מלהתייעץ, ותשועה ברוב יועץ. תדע לך, אם אתה תעשה מעשה, אין אחורה אחר כך, אי אפשר לחזור אחורה, טוב, שנייה, אני מתחרט, נגמר, ראובן מתחרט, זה ודאי. הוא עשה צומות ותעניין. חזק וברוך, הצום היה יפה מאוד, אבל אתה לא ראוי. חשמה, יש גמרא, מסכת כתובות. מור עוקבה בר חמא דהו נתן בר צוציתא. מי זה נתן צוציתא? נתן צוציתא זה עוקבה בר חמא. עוקבה בר חמא זה המורה אחד הגדולים. הוא היה נתן צוציתא. מי זה נתן צוציתא? רבי עקיבא הולך בדרך עם התלמידים. ורואה בן אדם הולך ברחוב, איש פשוט, ומעל הראש שלו יש נר דולג, רוחני. איש פשוט ככה מעל ראשו? ניגש אליו ואומר לו, תגיד לי, מה מעשיך? מעשיי? יהודי עשיר. עשיר זה טוב, אבל ספר לי מה המעשים הטובים שלך. תרמתי לקרן הקיימת, שמונה עצים. לא, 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 לא. תרמתי לליבי, לשושי, לא, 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 דבר איתי, דבר, דבר, דבר. אבל רב, אני מתבייש לספר לך, אבל כן, ספר לי, ספר לי. אמר לו, אני אגיד לך, אני עשיר גדול.
כולם מכירים אותי. זה כמו היום, לא יודע איך תקרא לזה, לב לוייב, לא יודע מי זה. אחד השיר בקנה מידה גדול. השיר גדול. ועברה ברחוב איזה מישהי, בחורה חרדית, נשואה, יפה כלבנה, ברק החמה, ראיתי אותה, התעלפתי. לא עניין אותי נשואה, לא נשואה, אני רוצה אותה. אין, אני חייב את האישה הזאת. ניגשתי אליה, דיברתי איתה, כמעט נתנה לי סתירה. תגיד, אתה מפגר? אני נשואה, יאללה, לך, לך, לך! לך מהר. הלכתי, אבל ממש הייתי חולה מרוב שאני אוהב אותה. כל הזמן הייתי הולך לחפש איפה היא נמצאת, לראות את הפנים שלה. יום אחד, השם שם לי את הפיתיון בתוך הבית. מה קרה? הבעל של האישה הזאת היה אחרי כסף למלכות, שם אותו בכלא ורצו להרוג אותו. אם היא לא מביאה את הכסף, הורגים אותו. איפה היא הלכה? לדפוק בדלת שלי, כי אני עשיר, שאני אתן לה כסף להיות בעלה. דפקה לי בדלת, אמרתי לה, ברוכה הבאה, ידעתי שבסוף אתה תבין את העניין. אמר לו, תשמע איזה עניין בעלי. בעיה, אני מפודה אותו בתנאי, כנסי, תהיה איתי. היא אמרה לו, בסדר, אבל תקשיב טוב. היא נתנה לו חצי שעה, 40 דקות מוסר, פרקה לו את העצמות. עכשיו אתה תעשה מה שתעשה, אדם יקרה לך בשמיים, פפר. ההוא, השתגע. אמר, לקחי את הכסף, לכי. לכי, אני כובש את יצרי, לכי! אמר לו רבי עקיבא, עכשיו אני מבין למה יש לך נר דלוק מעל ראשך. אתה הצלחת לעמוד בניסיון כמו יוסף? וואו! אותה הבן אדם הזה היה לו נר דלוק מעל ראשו. והוא הפך להיות אחד מגדולי האמוראים, ולפני שהוא מת, הגמרא מספרת. מה הוא היה עושה? כל ערב, מעל היום עד כיפור, ערב כיפור, מה היה עושה? היה קורא לבן שלו, אומר לו, לך. לא, סליחה, הוא בעצמו היה הולך, והיה מכניס לעניים מתחת לדלת חבילה של כסף. ובורח, אף אחד לא יודע מי זה. אתם מכירים את הסיפור איתו גם כן, שהוא פעם היה עם אשתו, והם היו, והוא היה נותן תמיד כסף לעניים מתחת לדלת. סיפור ידוע. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לגבישן האש ועליו, בלי חבירו ברבים. היה שם כסף מתחת לדלת. עכשיו היה אני אחד, רואה כל פעם חיסו את הכסף מתחת לדלת, הוא פותח לדלת, אין אף אחד. אמר, אני חייב יום אחד לתפוס מי זה. והוא לא ישן אותו לילה, איך שראה שהכסף נכנס מתחת לדלת, פתח את הדלת. הוא כבר היה שם, ביחד עם אשתו, שתי בורחים, בורחים, בורחים. ההוא רודף אחרי. מה היה שם במקום להסתתר? היה שם תנור שאפוף שם את הלחם, אבל היה שם עדיין גחלים. נכנסו לתוך התנור, עמדו על הגחלים. ההוא עדיף שהוא לא יתבזה מאיתנו, שהוא לא יתבייש. נוח לו לאדם שהפי עצמו כשלש, אמרו כבר, מתחיל לרקוד דעס של תימנים. אשתו עומדת, משתזפת. אומרת לו, בוא תשים את הרגליים שלך על שלי. חלשה דעתו, אמר, מה, את לא מרגישה כלום? אמרה לו, לא. אמר, למה ככה? למה אני כן? נהיה לו צער. אמר, מה, אשתי יותר גדולה ממני? אמרו לו מהשמיים, אתה בסדר, אתה נותן לעניים כסף. עד שהם הולכים לקנות מה לאכול, בינתיים הם בצער. אשתך ישר נותנת להם אוכל. בגלל זה מעלתה גדולה משלך. ואז עמד על רגליה ולא קרה לו כלום. ככה, עד כדי כך. זה אותו מור, והיה נותן כל שנה לעניים ביום כיפור, מכניס להם כספים. שנה אחת, לא יכל ללכת, היה לו עיכוב, שלח את הבן שלו. שיבו טוב. הבן שלו הגיע, בא לשים את הכסף, אבא שהוא שם לו שם 5,000 דולר. הוא מסתכל, רואה, העני הזה מה עושה? מזלפים יין. מה זה מזלפים יין? זה רק עשירים עושים את זה. לוקחים יין, מזלפים על האש, זה עושה ריח טוב בבית. אבל יש להם הרבה כסף, אלה, 5,000 דולר הם צריכים, שיתרמו לאבא שלי. חזר חזרה. אמר, אבא שלו, למה חזרת? אבא, מזלפים יין. מזלפים יין. הם צריכים יותר כסף. קח 10,000. אלא אבא שלי הזה, אני אומר לך, לא יודע מה יש לו זה. הלך 10,000, עייפינו, עייפינו, זה כפה לזה. נתן להם חזרה. לפני מותו חילק את רוב כספו לעניים. שואלת הגמרא, מותר לעשות דבר כזה? והרי יש לנו כלל שאומר, המבזבז עליו, מבזבז יותר מחומש. אומרת הגמרא, לה קשיא, כאן לא בשעת מיטה וכאן בשעת מיטה. בשעת מיטה, מה יש לי? שיבזבז כל כספו לעניים גם. ואז שאלו אותו, למה בזבזת כל כך הרבה? תשמעו מה הוא ענה להם. תקשיבו למילים הבאות. אורחה רחיקה וזוודין כלילין. הדרך בעולם הבא היא גדולה. והמזוודות שהכנתי לעולם הבא הן קטנות, לא הכנתי מספיק. הוא לא הכין מספיק. אז אני צריך עכשיו לשחרר הרבה כסף בשביל שיהיה לי חלק שם. תראו כמה אישה אחת דפקה שכל בן אדם בתוך הראש. הגבירה לו את השכל על התאווה שלו.
פחז כמה ימלטותה. תדעו לכם רבותיי, אדם שעושה דברים בבזיזות מפסיד. לפי זה גם תבינו. למה הבכורה ניתנה ליוסף? מה ההיגיון? פשוט. מה זה בכור? אחריות. יוסף גילה אחריות על האחים שלו? אוהו. זה אחריות של אח. איך הוא שמר על האחים שלו? איך הוא נזהר שלא יתבזו? איך אומר הרמב"ן, יוסף כל כך אהב את אביו, למה לא נפגש עמו כל כך הרבה זמן שהיה במצרים, לא רצה להיפגש איתו, שמא האבא ישאל אותו מה קרה, ואז יגלה לו על הבחירה, ואז האבא יקלל את האחים. אמר, אני מעדיף לא להיות שאבא לא יקלל אותה. שהאחים שלו מגיעים למצרים, אתם יודעים מה הוא עשה? ואת כל העם העביר מקצה. מה זה? מצרי שהיה גר בתל אביב, שלח אותו לגור ביפו. יפו, תל אביב. זה שהיה גר בנתיבות, שם אותו לגור בעזה. כל אחד מעביר. למה? אמר, אם האחים שלי יגיעו למצרים, מה יקראו להם כולם? יגידו, אתם גולים אתם. אתם גולים, בגלות, אז יזלזלו בהם. עכשיו כל מצרים גולים. אף אחד לא יכול להגיד לאחים שלי משהו, כי כולם כמוהם. כל מה הוא חושב? לא אמיתי. מה, על מי אתה חושב? על זה שעשו חצרות? זה יוסף. זה בכור. הבכורה ניתנה ליוסף. הכהונה ניתנה ללוי. מה מיוחד בלוי? כהונה זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה לא לעשות חשבון אף אחד. שום חשבונות. מה ראינו אצל לוי? וללוי אמר, זה לא פה, זה אצל משה רבנו, פרשת בזאת הברכה, תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. כי שמרו אמרתך ובריתך אינצור. מה זה היה? חטא העגל. משה רבנו אומר ללוויים, לכהנים, חיגרו איש חרבו, ושובו משער לשער, והרגו איש את אחיו, איש את רעהו ואיש את קרובו. לא משנה מי זה. אם הוא עבד לעגל, אתה הורג אותו. וככה הם עשו. היה אומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, לא מכיר אותך. אחיו לא הכיר, את בניו לא ידע. כי שמרו אמרתך. זה לוי. זה אדם שראוי להתלוות לשכינה. אני לא עושה חשבון לאף אחד. השם ציווה, אני עושה. ומי זה השלישי? בכורתו ליוסף. וזה ביהודה. מה היה עם יהודה? יהודה גילה מלכות. מה זה מלכות? מלך, ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. שליטה מוחלטת. מוח. שולט על הלב ועל הכבד. אני מלך. אני, יש לי שליטה. לא אתן לאיברים שלי להוליך אותי, אני הוליך אותם. אני אקבע מה יקרה פה. אחד לא יגיד לי מה לעשות. הקדוש ברוך הוא נותן לי הוראה ואני עושה. קשה, קל, זה לא מעניין. צריך לעשות? אז עושים. יהודה, אתה יודוך אחיך. אם התחלנו עם ראובן, אני אמשיך רגע עם שמעון. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם. בסודם אל תבוא נפשי וביקלם אל תקעת אחד כבודי, כי באפם הרגו איש וירצונם יקירושו. ארור אפם כי עז ועברתם כי קשת החלקם ביעקב ועפיצם בישראל. זה הלשון שהוא אומר להם. מה הוא כועס על שמעון ולוי? שמעון ולוי אחים כלי חמאס. מה זה חמאס? חמאס זה ארגון של מחבלים, זה נכון. אבל חוץ מהחמאס הזה, חמאס זה גזל. מה אומר להם יעקב אבינו? אתם הלכתם והרגתם את מי? את עיר שכם. עושיתם את החרב. לא התייעצתי עם אבא שלכם. של מי? למי שייך את החרב? לעשיו. גזלתם מעשיו את אומנותו, השתמשתם בחרב. מה אתם עושים? אתם הכעסנים, ארור אפם כי עז. אתם פעלתם בפזיזות, בכעס. כעס? אין שכל. אדם שכועס הוא לא יכול להתבונן. אדם שכועס עושה מה שעולה לו בדעת באותו שנייה. תגיד, אדם נורמלי שובר כלים? לא. שובר את הבית? לא. המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. מה אתה עושה? מה זה הדבר הזה? רבותיי, אנשים משתוללים, שוברים. מה זה הדברים האלה? זה שייך לגויים. זה למדו מגויים. בעם ישראל אין דברים כאלה. אין דברים כאלה בישראל. אני פגשתי ילדים, רבותיי, הם עברו דברים נוראים. פגשתי ילדים שהם אמרו ילדים, הם אנשים כבר בגיל 40 סריטות בטיפולים. מה הם עברו בחיים שלהם? בגלל שאבא שלהם היה מטורף, היה בבית השובר את כל הבית, הוא מספר לי, הרב, הייתי מתחבא מתחת לשולחן שאבא שלי לא ירסק אותי, הייתי בן 4-5. שריטות! מה אתה משתולל? מה אתה משתולל? כל הכועס שכינה לא חשובה כנגדו. לא אכפת לו מהקדוש ברוך הוא. אז למה אתה משתולל? זה מתאים ככה להתנהג? מישהו עשה משהו לא מתאים, אוקיי. לא נחרב בעולם, אז הוא טעה. למה אתה לא טועה? למה שאתה טועה, אתה יודע, זה לך בוקס? מה הקשקוש הזה?
אז עשה טעות. לא, אל טעות משלמים. אני מת על הבולים האלה. טעות משלמים. הסברתי להם שבוע שעבר, ביהוד, בשיעור, סיפרתי להם. יום אחד הייתי באיזה חתונה. בולי הרב, יש פה איזה מישהו רוצה לדבר איתך. אחד אומר, נצא, איך אתה לא יודע מי זה? מי זה אלוקים? מי זה? זה עבריין גדול. הוא חזק וברוך. מה שאני אצל לו. עוד הרב, יכול לדבר איתך כמה מילים. כן, ש... עכשיו לידי, הוא אומר לי, עוד הרב, תגיד לי, מי שעשה טעות צריך לשלם? אמרתי לו, כן. עוד הרב, אני אחי עשה איתי טעות, ואיתי לא עושים טעויות. גם אם זה אחי, אני מבחינתי מוריד אותו. מה אתה אומר? בא לקבל ממני יותר להרוג את אחיו. הסתכלתי עליו, ואני רואה לו מולי מפגר. מה, אתה קבל יותר מרב לרצוח? אמרתי לו, רגע, תתרגע. ואני מבחינתי, מי שעשה טעות, הוא שלם. אין מה זה, אין מה לעשות. אמר, גם אם אני הייתי עושה טעות, ישלם. אמרתי לו, רגע, ואתה אומר שאתה לא עושה טעויות? אמר לי, לא. אמרתי לו, אתה עושה טעויות עם הקדוש ברוך הוא? שומר שבת? לא. אתה מניח תפילין? לא. שומר טהרת משפחה? אמר לי, לא. אתה יודע כמה טעויות אתה עושה? השם היה צריך לשלם לך עד היום, לקצץ אותך. אתה מבין מה אני מדבר איתך? לקצץ אותך. ומי אתה שתיתום חיים של בן אדם, שזה גם בפני עצמו רצח? מה אתה? סנהדרין? אלוקים? מי אתה? ספר לי. אמר לי, בוא'נה, יש לך אומץ, אה? כאילו, באת לשאול אותי שאלה? או באת לשאול אם יש לי אומץ? באת לשאול שאלה בשביל לשמוע מה אתה רוצה לשמוע, או שאתה רוצה שאני אגיד לך? שמע, אתה גבר. זה טוב. לא ידעתי. להסתכל בתעודת זהות, לוודא את זה. תודה רבה שאני גבר. אתה נשאר, נשמה, אתה לא... אתה שואל שאלה, אני עונה לך, לא מתאים לך התשובה, לך תעשה מה שאתה רוצה. וואלה, באמא שלי אני שומע בכולך. אני לא אגע בו. תגיד לי, מה אתה? מה זה שטויות האלה? מה זה עשה טעות? אנחנו עושים טעויות? כל שנה בא ביום כיפור עם חבילות של עבירות, ישבנו, דופק. כזה שבוכר אומר לך, בוא נדפוק לך אחד וזהו, מה אתה דופק כל כך הרבה? אני אחד אתן לך וזהו. הוא לא מחפש במות המת, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. טעות! כולנו טועים. יש מישהו שלא טועה? מישהו יכול להגיד לי להרים אצבע שהוא לא טעה? אין דבר כזה. כך כתוב, כי אדם צדיק, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. היו 10 אנשים שמתו בעטיו של נחש שלא חטאו בחיים שלהם. חוץ מהם אין. אנחנו בני אדם. אין מה לעשות, זה האדם. צריך להיזהר מלטעות. אבל טעית? תחזור בעצמך. יהודה הוא זה סמל של מחשבה, זה סמל של מלכות, זה סמל של עמידה בניסיונות. יהודה יותר מיוסף. הגמרא אומרת, יוסף שקידש שם שמיים בסתר, הוסיפו לו עוד אחת משמו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים, קראו לו יוסף, עשו אותו יוסף. יהודה שקידש שם שמיים בגלוי, יהודה, יוד, כ, וו, כ, דלת באמצע. כל שמו של הקדוש ברוך הוא עליו. למה? מה היה ביהודה? יהודה רבותיי, עלה לגזוז את צונו, אחרי שבשני הבנים שלו מתו, שהיו נשואים לתמר, הבן הראשון היו קוראים לו ער, והשני קראו לו עונן. שתיהם עשו מעשים שלא יעשו, והשם המית אותם. הבן השלישי היה צריך לייבם את אשת אחיו, שזה היה קראו לו שאלה. אבל יהודה לא רצה לתת לה אותו, הוא אמר, זו אישה קטלנית, אני לא מוכן שיתחתן איתה. אז הוא דחה אותה בקש, אמרה, לכי הביתה, עד יגדל שאלה בני. רק אז היא ראתה שהוא גדל, והוא סתם עובדים עליה. מה היא עשתה? היא שמעה שהוא עולה לשמה. אז היא כיסתה פניה, בגמרא כתוב כיסתה פניה, לא הכירה כי כיסתה פניה, חז"ל אומרים, מה זה כיסתה פניה? לא פה. ממתי אישה פרוצה מכסה פניה? מגלה את עצמה שאירו אותה. כי כיסתה פניה בבית חמיה, ובחיים לא ראה את הקלה שלא איך היא נראית, הוא לא יודע שזה היא בכלל. כל קלה שצנועה בבית חמיה זוכת וזוכה ויוצאים ממנה בנים כפרץ וזרע. ואז מה היא עושה? היא יושבת בפתח עיניים על הדרך, ואז הוא רואה אותה, מה אומר לה? הבנה ואלייך. כשאנשים רואים את התורה, חושבים שזה עיתון. שואלה שבטי, חוגגי. אתה כן. רואה אישה, בוא אלייך, מה? ככה? שבטים, שבטי יד, אתם אומרים צדיקים.
אהבל. אתה יודע ללמוד? תפתח, תראה מה כתוב. חז"ל אומרים, יעקב אבינו היה עסוק בשקו ותעניתו. ראובן היה עסוק בשקו ותעניתו, שיעקב עסוק בצערו על יוסף. ראובן עסוק בשקו ותעניתו, והקדוש ברוך הוא עסוק בלהוציא את מלך המשיח. ממי יצא המשיח? מיהודה ותמר. עכשיו, תמר, מה, היא לא הייתה צדיקה? איך נותנת לחמיה לבוא עליה? כותב המהרש"א. רבנו שמואל אליעזר אגדלס, הגדול שבגדולים, כותב המהרש"א. שכתוב שהמהרש"א, כל מה שהוא כתב על הש"ס, הכל בפשט רמז דרש וסוד, אומר רבנו הארי. כל מה שהוא כתב, הכל זה פעילי פלאות. והמהרש"א כותב, והמהרש"א, אתם יודעים מי הוא היה? היה לו שיער ארוך. אתם יודעים, הוא לומד תורה? הוא היה לומד תורה, והוא לא היה נרדם. הוא לא רוצה לרדום, רוצה להמשיך ללמוד, בלי לישון. היה לו חבל בתקרה, וקושר את השערות שלו לחבל. אם הראש לא היה נופל, השערות היו מושכים אותו, ואז הוא קם עוד פעם, ממשיך ללמוד. ככה לומד המהרש"א תורה. אי אפשר לתפוס מזה המהרש"א. המהרש"א כותב, דע לך שבזמן האבות הקדושים, איבום היה נעשה גם על ידי חמיה. ויהודה היה חם של תמר, והוא צריך לייבם אותה, אז היא אמרה, אם הם לא, אז הוא. אני צריכה איבום. ויהודה היה איתה, והיא אמרה לו, מה תיתן? אמר לה, גדי עזים. אז אמרה להם, תיתן ערבון עד שולחיך. מה הוא נתן לה? החותמת והמטה והפתילים. חזק וברוך. חוזרים הביתה, יהודה אומר לעוזר שלו, לרעהו האדולמי, לך תיתן לה. הוא הולך, שואל את אנשי המקום, היה קדשה היא בעיניים על הדרך, איפה היא? קדשה? תגיד, אתה השתגעת? זה אזור של דתיים פה, איזה... לך מפה! חצוף! מה... תשבוך את העצמות, תלך מהר, אין פה דברים כאלה, שיב ירחם עליך. קדשה פה? זה איך של צדיקים. חזר, אומר לי, יהודה, תשמע, אין דבר כזה. אמרו לי שלא היה. אמר לו, תראה, שלא נהיה לבוז, אני שלחתי ואתה לא מצאת, אתה חייב למצוא אותה. והייתי משלוש חודשים ויוגד לי יהודה לאמור, זן אתה תמר כלתך וגם הנה הרה לזנוני. אומרים לי, יהודה, תשמע, כלה שלך הזינתה. והיא בהיריון, נוסף לכל, יש בדרך גם איזה ממזרון קטן. יהודה פוסק פסק הלכה, הוציאו ותשרף. היא בהיריון עם שתי ילדים בבטן, פרץ וזרח, שמהם יוצא המשיח. שמעו מי זו תמר ומי זו יהודה. מי זה יהודה? היא מוצאת. חז"ל אומרים, היא מוצאת, מוצאת, הוציאו אותה כבר לשריפה, ומוצאת כבר הציתו את האש. היא לא אמרה, מה הוא בבית המוח? זה הוא בעצמו בא, הנה, סימנים. לא, לא. היא מוצאת והיא שלחה אל חמיה לאמור. לאיש אשר אלה לא אנוכי הרע. חז"ל אומרים, מה היא שלחה לו? הקרנה, בבקשה ממך, אני לא אגלה שזה אתה, אבל בבקשה תודה, כדי שלא אמות אני ושני בנים שבבטני. אבל אם לא תודה, אני אשרף ולא אבזה אותך. אתם שמעתם על איזה נשים מדובר היום? חכה, חכה, אני אקרא את בעלי בבית משפט, חכה, חכה. אני אוציא לו את המעיים, אני אוציא לו. וואלה, אני אשפוך 500,000, את כל הכסף שלי רק לקבור אותו. אתה רואה אנשים כמו מפלצות. או להפך, גברים. אתה מאמין שאלה פעם עמדו מתחת לחופה? לי נראה שהם היו בפלנגות. נראה שהם היו אחד מול השני עם טילים. זה היה פעם בעלה? זאת הייתה אשתו? אם זו אישה וזה בעל, אז אני נעל. אני לא מאמין בדברים האלה. רבותיי, אנשים שאין להם יראת שמיים ואין להם אלוקים, רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. אתה יכול להתחבק איתה ולאהוב אותה ולהתחבק אותה, תחבק אותה, ויום אחד יתעשה לך חיבוק דוב, כל העצמות יתרסק לך, חכה. מה? תשמעו מה זה יראת שמיים של אישה. אני לא אבייש אותו. אבל הוא, תראה, הוא לא בסדר. לא מעניין אותי. נוח, אמר רבי, כאן אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ועל ילבין פני רבו חברו ברבים, מנהלן מתמר, שנאמר, והיא מוצאת והיא שלך. הקרנה, אינה אלא לשון בקשה, יודע מוטה, ואם לה ושרף אני ושני בנים שבמעי, ואלף הזה פני חברי ברבים. היא מלא. יהודה, יכול להגיד, מה זה השטויות האלה, נו? ספרו, ספרו אותו. שתמות על קדושי את שמי. מה הבעיה? לא? ועוד יש לו גם הרבה יצר הרע. יצר הרע אמר לו, אתה יודע איזה חילול השם יהיה? מה יגידו מחר? הוא הוציא את המדינה לשרפה? זה היה הוא בעצמו הרב. הרב הזה היה איתה. כל עיתון מעריב ערבים שלו בחכמה אידיוט. אל תשאל, מה מהדורת 2, 4, לא יודע איזה מספרים יש להם שמה, ואני יודע מה. כל האינטרנט הרב, הזנאי. בבקשה, תראו מה הוא עשה.
הדתיים האלה. יש לך פה אחלה קייס שבעולם להגיד, וואלה, זה קידוש, אין מה לעשות, שתמות. זה פדיחות. ויאמר יהודה צדקה ממני. הוא זרק את כל השטויות, ואמר, זה כל זה קשקושי, מה שאני חושב. זה יצר הרע. הלב מנסה למשוך אותי, אבל השכל אומר, תשמע, היא צודקת. צדקה ממני. אומרים חזל, הוא אמר צדקה, ומהשמיים הצדיקו אותו. אמרו ממני, יצא בת קול ואמרה ממני, חבר'ה, אל תעצימו את יהודה ולא אותה, ממני יצאו כיבושים. יעקב היה עסוק בסקובת, בצערו על יוסף, ראובן בסקובת הנדוב, ואני הייתי עסוק בלהוציא משיח משני אלה. למה השם עשה את זה בדרך כזאת, שיהיה כזה דורך כזאת של קדשה בעיניים על הדרך? כדי להביא את המשיח, יש הרבה מקטרגים, אז השם עשה את זה בדרך כזה של עקלתון. וגם יהודה קיבל פה עונש. איך הוא בישר לאבא שלו? הקרנה, הקטונת בן חיים, לא? בהקר בישר, בהקר בישרו. הקרנה, למי המטה והחותמת והפתילים הללו? אתה עשית ככה? קבל חזרה. כך עושים לאבא זקן, מביאים לו קטונת ואומרים לו הקרנה? כך חזרה, בומבה, חזרה אליך. יהודה מבין את הכל. צדקה, ממני יצאו כיבושים. רבותיי, תשמעו מה הגמרא אומרת. יוסף שקידם שש שמיים בסתר, עוד אחת משמו של הקדוש ברוך הוא. יהודה, יוד כווקה, אבל מה זה הדלת באמצע? אומר המדרש, יהודה, יוד כווקה, דלת באמצע, דלת, דל, אני. אני דל, אני קטן, מה אכפת לי מה יגידו? זה פירוש אחד, זה הפירוש הפשוט. תשמעו פירוש שאני פירשתי בסייעתא דשמיא. אתה רוצה להגיע באמת לאמת? אתה רוצה להגיע לאמת? אתם יודעים איפה הבעיה שלנו? תראו, אם מישהו יספר לנו סיפור על מישהו אחר, קל לנו מהר לשפוט ואנחנו שופטים אמת. כשזה מגיע אלינו, תראה, מה קרה? אתה משוחד, כי זה אתה. מישהו יודע מה פירוש המילה דל בארמית? דל עשתרות קרניים, גמרא בסוכה, תוציא. תוציא את עשתרות קרניים, יש צל סוכה או אין סוכה? יש צל סוכה. דל זה תוציא. אומר יהודה, דל אני. הוצאתי את עצמי מהתמונה, והסתכלתי על התמונה בפני עצמה, ושאלתי את עצמי, מה צריך לעשות במצב כזה, להודות או לא להודות? להודות. זה יהודה. יוד קי וו קי, דלת באמצע, דל אני, אין אני, יש אלוקים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו, ואתה ישראל, מה השם, מה השם מבקש ממני עכשיו? להודות או לא להודות? ודאי שכן. צדקה, ממני יצאו כיבושים. איזה יופי של עולם. אם הולכים עם שכל של תורה, הכל מישור. רבותיי, הכל מישור, הכל ברור, והכל בסופו של דבר יוצא לטובתך. יצחקו עליי, מה עד היום? צוחקים על יהודה? יהודה, אתה יודוך אחיך. יהודה, את הודית ולא בהית אתה. אתה הודית ולא נפחדת להודות. זה גיבור. זה גור אריה יהודה. מה זה גיבור? גיבור שנותן בוקס? איזה הוא גיבור הכובש? יצרוך. יש לי את כל הפירושים בעולם להגיד אחרת. אבל יש פירוש אחד רק שהוא אמת. להגיד שהיא צודקת. זרוק את כל השטויות. תעמוד מול האש הצולבת והשורפת הזאת של כל האנשים היגידו, צדיקה! ממני יצאו כיבושים. נגמר הסיפור. רבותיי, אם נלך בדרך נכונה, ובאמת נתבונן בחיים שלנו על האמת, האמינו לי, לא יהיה לנו דבר יותר יפה מהחיים שלנו. מי שחי בשקר, הראשון שמרגיש לא טוב זה אתה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? סעדה שקרה, האוגריו זילה. אתם יודעים מה הפירוש? עדי שקר, הראשון שהם אצלהם בביזיון. אני שואל אתכם שאלה, שאתם שומעים שיש עדי שקר, איך אתם מחושבים עליהם? זה רשעים בשביל כסף. אתה הולך מעיד עדות שקר, אתה לא מתבייש. אומרת הגמרא, לא, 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 זה לא לעולם. סעדה שקרה, האוגריו זילה, הראשון שמזלזל בהם זה אלה שסחרו אותם. הם, אם יכלו, היו הורגים אותם. הם רואים אותם אפסים. לאלה בשביל כסף, דבר עושים. יש אנשים, תן לו כל כסף שבעולם, לך, לך, מה אתה קונה אותי בכסף? מה, אני מוכר את האמת שלי, את האלוקים שלי, את התורה שלי בשביל כסף, בשביל נזיד עדשים? לך. הוא יכול להיות באותו רגע, הוא התעצמן שהוא לא תפס אותך, אבל בנפש לא אומר, הלאה, זה גבר זה. כמו ההוא שאמר לי, הלאה, אתה לא פחדת, אתה גבר אתה. מזל שיש לי תעודת זהות, שאני יודע שאני גבר, הייתי יודע, באמת, תודה רבה שאתה מודיע לי את זה. ממש שמח. קשקושים, אני מפחד, מי צריך לפחד? אני עומד מול האמת, אני אומר, שאלת שאלה, קבל תשובה. כל אחד מחבר, אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת, כשאתה בא לשיעורים של מוסר, של דרך השם, איך לחיות, אתה יוצא מפה, הנה עכשיו תצאו החוצה, כל אחד מרגיש איזושהי התעלות.
כמה זמן זה מחזיק? תגידו את האמת. יש כאלה עד האוטו, יש כאלה עד הדלת פה. איך כתוב? שתולים בבית השם בחצרות אלוהינו יפריחו. כל עף. כמה זמן זה מחזיק? תגידו את האמת. אתה פתאום מתנגש עם איזה מצב? הרב אמר את זמן. מי זוכר את הרב בכלל? תגע לי את המוח עכשיו. זו, זו, זו. שיביתי השם לנגדי תמיד. שיביתי השם לנגדי תמיד. אתם יודעים, יש אנשים לומדים קראטה, קונג פו, ג'או ג'יצו, כל מיני שיטות לחימה. שהוא לומד, הוא בזירה, בתוך הזירה שם שהוא לומד אצל המורה, אז מישהו רב איתו ברחוב, רגע, אבל למדת את זה. עד שיהיה קראטיסט, באמת שזה יהיה בדם שלו, זה ייקח זמן. זה לוקח זמן. אבל בסוף אתה תהיה משהו. צריכים לדעת. אני פעם שאלתי את המורה נהיגה שלי כשהייתי, כשנעמדתי נהיגה בגיל 17. אני פחדתי לעבור על איסור בלטה אחר, אז מיד ש... אני כבר בגיל 16 וחצי עשיתי, אז בזמנו עשיתי תיאוריה, וב-17 כבר היה לי רישיון. זאת אומרת, בגיל 17 כבר גמרתי את הכל. וקניתי אותו גם לפני כן, שלא יהיה לי בלטה אחר. אז זה, הכל היה כבר זה. ואני רוצה להגיד לכם שנהגתי בפעמים הראשונות, אמרתי למורה, איך אני רואה את הצד השני של האוטו? אני לא יודע, נראה לי שאני נוסע למדרכה. אמרתי, תדאג, ואיך אפשר לזכור כל פעם שאתה לוחץ, אז לא היה יכול להיות אוטומטיות, גיר רגיל, אז כל פעם לחוץ על הקלאץ' ולעלות לאט לאט, אמר לי, תדע לך, אתה תוכל לעשות את זה באמצע השינה, זה יזרום לך בדם, הרגל נפסה חלק ממך, אחרי זה זה כבר רץ, מה שנקרא, אוטומטית, מי שמתרגל לעבוד את השם, מתרגל לשמור על העיניים, זה אוטומטית, שום איך אפשר. זה הרגל. תרגל לשמור על האוזניים, זה אוטומטית. הרגליים שלו משות זו בית המדרש, זה אוטומטית. דוד המלך אומר, חישבתי דרכה ואשיב הרגליים לתתך. כל יום הייתי חושב ללכת לפה ולמלך פלוני, והרגליים היה נוסעות אותי לבתי כנסיות ובתי מדרשות. למה אנשים מתפלאים? תראה את עצמך. כל יום תכננתי ללכת הביתה לאשתי, והגעתי לחבר שלי עם קפה וסיגריה. לא? פתאום הגעתי לחבר'ה עם הערק, וזה, עם הדייגים. לא יודע איך הגעתי לפה, באמת, אני לא מבין. מה אתה לא מבין? איך הגמרא אומרת מסכת סוכות, זה אני מסיים. כן, אני אומר, למקום שאני רוצה, לשם רגליים מוליכות אותי, כך אמר הלל הזקן. תדע לך איפה שהרגליים שלך, איפה שאתה רוצה, שם הרגליים שלך יקחו אותך. אני מקווה מאוד שאנחנו נרגיל את הרגליים שלנו, לקחת אותו לבתי כנסיות ובתי מדרשות, את העיניים שלנו לראות מה שצריך ולא לראות מה שלא צריך, את האוזניים לשמוע מה שצריך ולא לשמוע מה שלא צריך. זכה להתגבר על היצר הרע שלנו ולהשליט את המוח על הלב, שנזכה כולנו בעזרת השם להיות עבדים נאמנים לשם יתברך. אמן, כן יהי רצון. ברכתי לו, נכון? ברוך אתה ה' ברוך שמו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? כן, רבותיי, האמת שאני רציתי ככה במסיבה שהייתה, קודם כל אני רוצה באמת להגיד לכם בראש ובראשונה לבורא יתברך תודה ענקית על המסיבה שהייתה, על הקידוש השם הגדול שהיה, בן פורת יוסף, כמויות של אנשים שלא היה אף פעם, אלפים, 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 בן פורת יוסף. היה קידוש השם נפלא, ואנשים עד אחד ורבע בלילה ישבו אולם מלא, והיה, אי אפשר לתאר באמת את האושר והשמחה הזאת לראות את הדבר הזה. באמת, השתבח שמו, תודה לבורא יתברך, תודה לכל מי שהגיע, תודה רבה גדולה וענקית לבן שלי רב שמואל, לאשתו, לכל העושים במלאכה, כל אלה שטרחו כל כך, הבחורים, כל מי שעזר, שהשם ייתן להם שעות דמעות תורה. ורציתי לתת לזה באמת, אתם יודעים, הלילה הזה היה, הוא דחוס ואין זמן, ורציתי בלילה הזה באמת לתת ביטוי לספר הזה, כי לפי דעתי הוא לא מקבל ביטוי בכלל, ואני לא מבין למה. אבל צריך סייעתא דשמיא, איך כתוב, הכל תלוי במזל ופי סופי תורה שבהיכל. צריך שיהיה מזל ויהיה סייעתא דשמיא. הספר הזה, רבותיי, לחיות או לא להיות. שוקע בו זה הרבה מאמצים. זה ספר קטן הכמות ורב האיכות, צנזרנו אותו לקטן כדי שלא יהיה הרבה מלל ומבלבל. אז הספר הזה ממש תמציתי ונפלא ומחזק ובונה בתים. אני אומר שכל אחד ראוי ונכון וצריך להתאמץ, לקחת את הספר הזה אל ביתו ולקרוא בו ולמוד ביחד עם אשתו. אם יש לך אח נשוי ותיתן לו מתנה, דרך שאתה יכול להציל אותו. חבר נשוי, אתה רואה שיש לו בעיות שלום בית, גם מי שאין לו שלום בית שלום בית, למה צריך לחכות שיהיה בעיות? לומדים ואין בעיות. למה צריך לחכות לבעיות? לומדים ואז אין בעיות. לומדים, יודעים את הדרך הנכונה. לכן רבותיי, יש כאן את הספר הזה. אני אומר לכם, רבותיי, תעשו מאמצים גדולים וכבירים לרכוש את הספר, לזכות את עצמכם, את האחרים. ספר, אני אומר לכם, אין מחיר לספר הזה. אין מחיר לספר הזה. אנשים הולכים לייעוד זוגי.
יהוד זוגים מקבלים וחד זוגיה, 350-400 שקל. רבותיי, זה אתה משלם 50 שקל על ספר, וזה אצלך בבית כל הזמן, אתה כל הזמן יכול ללמוד פה ולדעת איך, איך, איך לעשות את הכל, בלי יועצים ובלי דיבורים ובלי כלום, עבודה עצמית. אני אומר רבותיי שכל אחד יעשה מאמץ ויזכה את עצמו ואת מי שיכול לזכות, דבר גדול ועצום. נעשה אולי את זה, שרצינו לעשות. נעשה ככה, לא עשינו את זה במסיבה, נעשה את זה עכשיו. נעשה ככה. רבותיי, אני אומר, אנחנו נעשה כך. זה לצאת ממש מהגדר. מי שיקח ספר אחד, יקבל שניים. 50 שקל, אחד פלוס אחד. זה משהו שאין לזה שכל בכלל. אז כל אחד, אני אומר, הרעיון הוא והמחשבה זה רק באמת לגרום לאנשים להתחזק. אנשים התקשרו, אמרו, הרב, אתה לא מבין, הבית שלי השתנה. כמה זה שווה? אין לזה מחיר. לכן, רבותיי, מי שיקח אחד, יקבל... איך? שמת 2 פלוס 1, לא משנה, אני אמרתי 1 פלוס 1 מי שפה יביע. כבר הוצאתי מהפה. 1 פלוס 1, 1 פלוס 1, כל אחד מי שיקח 2, 1 יקבל, ישלם 50, יקבל 2. בעזרת השם, זה רק עכשיו. אין, זה יצא מהפה שלי, הוא אמר לי 2 פלוס 1, לא ידעתי, אז בסדר. כבר הוצאתי מהפה, זה ככה יהיה. אז כל אחד יכול לזכות ולזכות, תדעו לכם, זה אין דברים כאלה. טוב, מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? 100 פעם ראשונה. שנייה, יש מוסיף, פתיחת ההיכל 100, זכה מי שבא חפתנו קדושים אברהם יצחק ויעקב, משה אהרן ושמואל את השם הטוב, דוד בן לילך, דוד שמואל בן לילך, השם ישמרו ויחיו ויחמה בטוב, זה טוב אני מתן מעליו כל גזרות קשות ורעות, עליו גזרות טובות, שאולי לצחות כל החקרים עליו לרק, שכו יפי רצותם, יתקלקל למחשבותם, על אשר יעשה יצליח, כדור חיים טובים וארוכים, תוקנים, כל השאלות ליבות ורסות התורה דגן בעדו, אתה בעד עולם, אמן כן יהי רצון.